צפי, זה הגיע. טוב, אני מסכימה עם עאידה שבאמת הנושאים המאוד חשובים שהיא הזכירה ממש לא מדוברים, ואני חושבת שזה לא במקרה. אני חושבת שאין אינטרס שהם ידוברו, בוודאי לא לפוליטיקאים, שזה ברור, שאנחנו רואים משחק מאוד ציני, החל בשימוש באיומים מדומים או לא, כשיש איזו התרופפות בתמיכה וכדומה. אבל אני חושבת שגם בציבור, זאת אומרת, אני אגיד את זה ככה, אני חושבת שדרוש פה שינוי מאוד יסודי בחברה שלנו, ואני חושבת לקבוצות גדולות אין אינטרס שהוא יקרה, כי שינוי יסודי, רדיקלי, הרי רדיקלי זה מהשורש, הוא כרוך בוויתור על פריבילגיות, אם זה פריבילגיות של יהודים אל מול ערבים, אם זה פריבילגיות של גברים אל מול נשים, של אשכנזים אל מול מזרחים. ויש דברים, למשל דבר שבכלל לא מדובר, זה מה שנקרא, יש מאבק של צדק חלוקתי, על חלוקת האדמות, איך הם חולקו, למי הם חולקו, מי מחזיק באדמות, מי לא מחזיק באדמות, מי ממופקעות אדמות. הדבר הזה בכלל לא עולה, הוא לא על הסדר היום, לא רק של הבחירות, אלא לא על הסדר היום הישראלי, מפני שמי שחזק לא רוצה את השינוי הזה, ובלי השינוי הזה לא הרבה דברים השתנו פה. למשל, דוגמה אחת. עכשיו, צוטט פה הובס שתפקיד המדינה הוא ביטחונו של היחיד. אז בעברית יש לנו מגדור של השפה וזה ביטחונו של היחיד, ומה עם ביטחונה של היחידה כמובן. אנחנו נוטים להתייחס, ואולי גם זה שאני אומרת את זה פה עכשיו, זה נושא אחר, אנחנו מדברים עכשיו על הבחירות, נכון? על סוגיות, אבל למשל, ביטחון של נשים מתקיפה מינית, שזה דבר מאוד מאוד נפוץ, אחת מכל שלוש נשים תעבור תקיפה מינית בחיים שלה. אז הנושא הזה נחשב מין נישה כזאת, עניינים של נשים, של אלימות מינית. אנחנו מדברים על 50% מאוכלוסייה. זה נושא מאוד חשוב. זה נושא שלא מופנים אליו תקציבים ראויים ללא ספק. גם דברים שיש היום, כמו מקלטים לנשים מוכות, ויש דברים היום, הוקמו ביוזמתן בזמנו של פמיניסטיות, של נשים. אחר כך הממסד לפעמים מצטרף בצורה זו או אחרת. מה שאני מנסה להגיד, שסדר העדיפויות פה מאוד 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 לקוי. אני לא יודעת, אולי זה נאיבי מצידי, אני חושבת שדברים כמו חינוך ובריאות הם הרבה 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 יותר חשובים אני יודעת על מה מוצאים פה כסף במדינה, מהדברים, כן. ושביטח, קודם כל ביטחון, כמה כסף מוצאים על ביטחון, המון, נכון? כמה כסף מוצאים על ביטחון אישי? אוקיי. ואז באופן נאיבי אני חושבת משום מה שחינוך ובריאות, זאת אומרת שמורים צריכים להרוויח הרבה יותר מקצינים. אוקיי, נאיבי. אז כל סדר העדיפויות מאוד מאוד לקוי. כל הדברים האלה לא באמת עולים. אנחנו מתעסקים בהמון שטויות, כמו, לא יודעת אם שטויות, אבל הכל נשמע כמו ספינים ודברים שיועילו או יזיקו לפוליטיקאי זה או אחר. האמת, אני משתתפת פה, אבל אני חושבת שהבחירות האלה הן כמעט ריקות מהבחינה הזאת שהדברים החשובים לא עולים בהם, לא עולים בהם. וקראתי היום ראיון עם איזה שחקן בסדרה דנית שעולה על קוראים לה ממשלה, זאת אומרת על ראש ממשלה במקרה אישה, ו בכל אופן השחקן הזה מרואיין אמר שהדנים דווקא רוכשים אמון לפרלמנט. אני רק אישה, אני לא יודעת. אני מתנצלת, אופס. בכל אופן, מתברר לפחות לפי איזה רעיון שקראתי היום, שהדנים רוכשים אמון לפרלמנט שלהם וכבוד לפוליטיקאים. הרגשתי כאילו אני קוראת רעיון עם חייזר.
זהו, אחר כך נמשיך.